בסדר גמור. אוקיי, אז כל מי שרואה את ההקלטה, אז הצטרפנו עכשיו בשביל שיחה עם נחי אלון, עם הרעיון בעצם של איך לייצר טקסים שעוזרים לנו לעבור ממצבים של אבל וייאוש, דכדוך והמצבים המנטליים השונים שקיימים עכשיו בחברה ובמאבק, למצב של התחדשות של המאבק. ונחי, אתה יכול, כמו שאתה כתבת את זה, אתה מוזמן הרבה יותר להסביר על זה, ואנחנו גם אחר כך, נראה לי, בשלב מסוים נדבר על הרעיונות הספציפיים שהיו לנו וגם שכתבנו. אז אתה מוזמן להביא את התפיסה שלך של המצב ומה דרוש. אוקיי. אז שלום לכולם, אני נחי, אני במקצועי פסיכולוג קליני, ובין היתר עבדתי גם מסגרות גדולות. במלחמת יום כיפור הייתי פסיכולוג של גייסות השריון, ובעבודה עם מסגרות גדולות, וגם בעבודה עם יחידים, אני למדתי על ערך העצום של טקסים, שבייחוד עוזרים לנו לשים נקודה בזמן שעד אליה יש שלב אחד וממנה שלב אחר. אנחנו כולנו עברנו טקסים של בר מצווה, בת מצווה, סיום בית הספר התיכון, חתונה, אבל, וכל אחד מהמעברים הגדולים בחיים הוא מלווה בטקס שהקהילה מקבלת אותו, בין אם קהילה דתית, בין אם קהילה חילונית, אבל הטקסים חלק מחיינו, והם עוזרים לנו ליצור שלבים ולעבור מנקודה אחת לשנייה. הטקסים הרלוונטיים לנו, למשל, טקסי אבלות. היהדות גילתה את הטקסי האבלות שהם מצד אחד נותנים להתאבל עד הסוף. למשל, ביהדות השבעה ימים הראשונים, ימים שבהם אסור לעשות שום דבר חוץ מאשר להתאבל. אחר שבעת הימים אסור אפילו להגיש אוכל או להכין אוכל, כי האבלים אסור להם לטפל בזה. הסביבה מטפלת בהזנה וברוח. אחרי שבעה ימים אסור יותר להיות באי פעילות, ואז יש 30 יום שבהם אסור להתענג, אסור לשמוח, אבל כבר לא נמצאים באבל היושב. לאחר 30 ימים יש עוד 11 חודשים או 10.5 שבהם האבלים נמנעים מלשמוח, נמנעים מליהנות, ללכת לאירועים, אולי אפילו לחתונות, אבל האבל הוא כבר לא האבל המשותק. והמשנה אומרת שמי שמעריך את האבל אחרי השנה הראשונה הוא מנסה לעבור את הקדוש ברוך הוא, וזה פסול. אז המנהגי האבלות הם מסמנים את הזמן כזמן שיש לו תאריך תפוגה. האבל יש לו תאריך תפוגה, הוא לא נשכח, אבל הוא לא פעיל. ואחרי שנה, מנהגי האבלות הם של הזכרה כמה פעמים בשנה, וזהו. והדבר הזה, העובדה שהאבל כולל גם את סיומו, ופתיחת שלב חדש הוא דבר משמעותי ביותר, והוא עוזר לנו לא להיתקע באבל אינסופי, גם עוזר לנו לא להתכחש לאבל, כי אצל אומות העולם שאין להם 7 ו-30, די נדיר שאנשים יושבים באבל פומבי, שמקבל גם תמיכה מהקהילה כל כך הרבה. אז המנהגים האלה של אבלות, הם כוללים בתוכם גם את היציאה מהאבלות ואת החזרה לתפקוד ולחיים. אנחנו לא חוזרים כפי שהיינו לפני האובדן, אבל אנחנו כבר לא בתוך האובדן. ויום הכיפורים כזה, כשיום הכיפורים נגמר, הדתיים על המקום מתחילים לבנות את הסוכה, שעה אחרי סיום יום כיפור, כי יום כיפור נגמר, הוא פתח לשלב החדש של סיום הימים הנוראים. הטקסים האלה הם טקסים שיש להם השפעה פסיכולוגית מאוד גדולה. אם אני מניח שרובנו ראינו את האירוע ביום שני של טקס הזיכרון הלאומי של קומו, והחותם על כולנו מאוד גדול, כי יש כל האלמנטים של טקס.
של הזכרה ואזכור ושהייה בכאב, אבל גם סיום שממנו והלאה אנחנו לא חוזרים לאיפה שהיינו לפני, אבל אנחנו כבר לא בשיתוק. ודבר כזה עשינו בסיני אחרי מלחמת יום כיפור, כשאני ניסיתי להוביל, שבכל העובדה התקיימו תקסים החל מרמת הפלוגה וחלה במסדר עובדתי, שבהם אנחנו נזכור את הנופלים בצורות שונות, ונזכור את מה שעבר עלינו, ונסכם את מה שעבר עלינו, ובסיום ההזכרות האלה אנחנו עושים מה שהצבא קורא חזרה לקשירות. אז אנחנו לא שוכחים את האבל, אנחנו לא מתכחשים לו, אבל אנחנו מסיימים אותו. מסיימים זה לא שוכחים, אלא פותחים דף חדש הוא של התמודדות עם ההווה ועם העתיד. ואני מצאתי בצורות שונות שטקסים כאלה יש להם חשיבות עצומה, ומאוד עוזרים לאנשים לא לדבוק במצב משותק או לא מתפקד של אבל, והם נותנים גושפנקה של הקהילה והחברה לעבור לשלב אחר, שהוא שלב של התמודדות אקטיבית, שהוא כולל את ההווה ואת העתיד. ואני חשבתי שכל תנועות המחאה, או כל תנועות המאבק, יש בהם טראומות. כולנו עברנו טראומה קולקטיבית, תנועות, הרבה אנשים השתתפו במלחמה בצורות שונות, ויש הטראומות הקיבוציות של השיתוק מול מעשי הממשלה, והרגשה שאנחנו לא מצליחים להשיג מה שרצינו. זה ריכוז גדול של חוסר אונים, לפעמים שיתוק. ומחשבתי הייתה שאנחנו יכולים עכשיו סביב יום השנה למלחמה הזאת, לעשות טסים כאלו שהם יתאימו לתרבות שלנו, שאנחנו לא מעטים חילונים, ושהם יהיו רלוונטיים מבחינת לוח הזמנים, ושהם יעזרו לנו לעשות מעבר מהשיתוק וחוסר האונים, והרגשה של רפיון ידיים, והרגשה של תקיעות, לשלב חדש של חזרה לעצמנו, של חזרה למאבק בצורה שמותאמת לנסיבות ושל התחדשות. ואני, ההצעה שלי שאנחנו נציע לארגונים השונים, לא רק ארגוני המאבק, אלא לכל מי שמרגיש שצריך להגיע למעבר ממה שהיה לדבר אחר, ושאנחנו נציע את הרעיון וגם נציע סיוע למימוש הרעיון בצורה שמתאימה לארגון ולאנשים ולגיל ולשלב החיים וכך הלאה. אז הרעיון המאחד הוא טקס שגם מחזיר אותנו לדברים הקשים שעברנו, אבל גם מסמן נתיב יציאה, הוא מסיים משהו ופותח משהו חדש. וזה היה הרעיון. אני שמחתי שפנינו לטוב, היו מוכנים ללכת עם הרעיון הזה, וזה הבסיס לשיחה של היום. שמח, יש לי שתי שאלות. אחת, אתה, במסמך שאתה כתבת, אתה גם נתת חשיבות רבה לנושא של הנהגה בתוך כן. הסיפור הזה. וגם בתור אדם שמאוד מאוד מומחה לנושא של מאבק בלתי אלים, איך אתה רואה את זה כחלק מהנושא של בכלל של המאבק והמאבקים שקיימים בארץ? אוקיי. דבר אחד הוא הנהגה. גם במשפחות שעברו אירועים קשים, גם בקהילות שעברו אירועים קשים, גם באומות שעברו אירועים קשים, לאנשים שלא בעמדות הנהגה מאוד קשה לאסוף את עצמם ולהוביל טקס. המילה טקס בשבילי תהליך. וילדים במשפחה לא יכולים לעשות את זה, ואנשים שהם לא בתפקידי הנהגה מתקשים לראות את הערך של הדבר הזה. מטפלים הטבעיים של קהילות ושל ארגונים הם המובילים, הם המנהיגים הרשמיים והלא רשמיים.
ומנהיגים ביתר קלות יכולים להסתכל לארגון, להסתכל למצב ולהגיד אחריי, זה מה שאנחנו הולכים לעשות. אם נחשוב על ההפגנה לפני 3 שבועות בקיסריה, וחלוץ וחבריו ששכבו על הכביש, ופעם ראשונה מזה הרבה זמן, שמנהיג אמר אחריי, אני מוביל את זה, אני לא מעודד את ה... אני מוביל את זה, והוא שכב על הארץ, החותם של האירוע הזה של אחריי הוא מאוד גדול, וכמו שהורים אומרים למשפחה, אוקיי, עברנו דבר נורא, הוקנו בצורות שונות, אבל עכשיו אנחנו הולכים להחזיר את גורלנו לידינו. הורים עושים את זה, מנהיגים עושים את זה, מפקדים עושים את זה, מנהיגים לאומיים עושים את זה, וכל מנהיג ברמה שלו, במשפחה, בקהילה, יכול לעשות את הדבר הזה, ואנשים ילכו אחרי הרעיון הזה, גם אם מפקפקים, גם אם לא חושבים זה יביא תועלת. אז כאן התפקיד העיקרי שלנו להביא את הרעיונות למנהיגים, ולהביא מספיק דוגמאות שישכנעו אותם ששווה לעשות את המאמץ הזה. אז זה דבר אחד. דבר שני, תראו, במאבקים המקום של תקסים בכלל הוא מאוד גדול. אם נחשוב על האזכרות, אם נחשוב אפילו על המאבקים לפני קום המדינה, האזכרות שעושים עד היום להרוגי המלכות, לאנשים שהבריטים הוציאו להורג, התקסים האלה הם תקסים שיש להם, הם יוצרים פוקוס על מה שהיה ופוקוס על מה שיהיה, ותמיד האמירה הזאת, אנחנו חווים להם את חיינו, וצוואתם היא שאנחנו נמשיך על בית ג', זה דבר שבארגוני מאבק אלים ובלתי אלים, הוא יסוד מאוד חשוב. המשקל הגדול של תמונות מאבק, כמו הסיני שעומד מול הטנקים בית טיננמן, או כמו התמונות דומות שהיו בצ'כוסלובקיה, אלה דברים, או מרטין לותר קינג מוליך את הצעדה לסלמה, אלה דברים שמקבלים משמעות טקסית סימבולית הרבה יותר גדולה מהמשקל ההיסטורי שלהם. ותנועות משתמשות בתקסים כדי ליצור שיתוף והרחבה וסיפור משותף. במובן הזה, טקס כזה, טקסים כאלה שנעשה, יכולים להפוך להיות מיתוס אחר כך. והאירוע שעשינו יכול להיזכר הרבה שנים אחר כך כאירוע מכונן וגם משקם. אז מבחינה זאת, התיעוד, הטקס, הזיכרון הקיבוצי, הארגוני, הוא חלק מאוד חשוב בגיבוש של הקהילה ובהפיכתה לגוף נאבק. יש לי עוד שאלה לגבי, עוד מעט נפתח גם לעוד שאלות. לגבי השלבים שאתה רואה בכזה טקס, בעצם מאיפה עוברים לאן ומה חשוב שיהיה בשלבים שונים? אוקיי. אני חושב שכל ארגון יכול להתאים את הרעיון המרכזי לצרכים שלו, אבל אני חושב שיש כמה יסודות שהם קריטיים. הדבר האחד הוא האפשרות של כל המשתתפים לשתף במה שעבר ועובר עליהם בעקבות האירועים הטראומטיים, זה יכול להיות ישיבה לחודש, יכול להיות המאבקים שעשינו, המעצרים. השיתוף והביטוי החופשי של מה שעבר עלינו הוא מרכיב אחד שהוא חשוב. הרבה אנשים נוטים לשתוק, נוטים להגיד מה זה פינוק אישי או זה, ולא לא, לא לשתף. ושיתוף כזה, כשהוא נעשה בסבב למשל, מאוד מעורר אנשים לדווח בקצרה על מה שעבר עליהם, והדיווח יש לו יסוד מאוד משחרר. ודבר שדיווח כזה עושה, זה הרגשה שיש עוד אחרים שחווים או חוו את הדברים כמוני, אני לא היחיד,
אני לא משוגע, אני לא חלש, יש לזה ערך מאוד גדול של נרמול. אבל יש לזה ערך גם כי הדיבור משחרר. רוב האנשים דיבור שהוא לא גולש מדי, הוא משחרר, והוא נותן הרגשה שיש מי שמקשיב לי, ומקשיבים לי כי מה שאני אומר הוא בעל ערך. השיתוף חשוב גם כי אפשר להתייחס למוטיבים חוזרים. מי שמנחה דיון כזה יכול להגיד, אתם שמים לב שמה שא' ב' ג' אמרו, מוטיב משותף שהוא תמיד קורה לחלק מהאנשים במצבים כגון השבעה לחודש. מה שאתם סיפרתם הוא דוגמה להשפעה של יום כזה על חיינו. ואמירה כזאת לפעמים מספיקה כדי לשחרר הרגשה כבדה שאנשים הלכו איתה כי הם חשבו שהם לא בסדר. אז כאן למנחה טוב יש מקום מאוד מיוחד. אז זה שלב ראשון של דיבור. הייתי אומר אחרי פתיחה קצרה שמסבירה למה אנחנו עושים מה שאנחנו עושים. הדבר השני, שגמרנו סבב של מה עבר עלינו, עושים איזה סיכום אולי עם להראות מוטיבים משותפים, הדבר הבא הוא מה אנחנו יכולים לעשות עכשיו כדי לעבור מהעבר להווה ולעתיד. מה אנחנו יכולים לעשות כדי לחזור על האנרגיה שהניעה אותנו עד השבעה לחודש? מה אנחנו יכולים לעשות היום כדי לבנות אסטרטגיה מחודשת ועדכנית? מה אנחנו יכולים לעשות היום שהוא לא ידלדל את כוחותינו יותר מדי? מה אנחנו יכולים לעשות היום כדי לחזור לחוויות של הצלחה מחוויות של שיתוק? ו... כאן יש ערך לשיתוף של אנשים כי הם יכולים להעלות רעיונות משמעותיים מאוד. חוכמת האמונים יכולה להביא לרעיונות יצירתיים שיהפכו להיות אחר כך חלק מההתכוונות של הארגון. ואז אנחנו גם רושמים את הרעיונות ומסכמים אותם, ואחר כך אולי ועדה או קבוצה מסננת אותם ומכניסה חלק מהרעיונות לתוכנית העבודה של הארגון. ואז גם נותן את האופי הדמוקרטי שהארגון שמע את מה שיש לי להגיד ואפילו אימץ רעיונות שלי, וגם נותן אנרגיה. כי כשאנחנו לא מדברים למה, איך אנחנו נפעל מעכשיו, אני תקוע בתוך חוסר האונים שלי. אבל כשעולים רעיונות אני אדלק משני רעיונות, אני כבר לא כבוי כמו שהייתי קודם. אז זה המרכיב השני. המרכיב השלישי הוא ההבטחה של המנהיגות שאנחנו ניקח את הרעיונות האלה, נאבד אותם ונחזיר אותם לדיון בקבוצה, וחלק מהם גם נאמץ כתוכנית של הארגון. והייתי אומר, אחרי אירוע כזה שהוא באמת הוא נוגע מאוד באנשים, יותר קל לאסוף עוד פגישה אחרי חודש ולראות איפה אנחנו עכשיו. הדבר הזה מאוד עוזר לגיבוש של הארגון. אז הייתי אומר שאלה שלושת המרכיבים, שיתוף על מה שהיה. סליחה? רגע, רגע. תמשיך, תמשיך נחל. אוקיי, אז השלבים לסיכום, שיתוף במה שעבר עליי בתקופה מאז השבעה לאוקטובר, כולל איך אני עכשיו. השלב השני הוא מה אנחנו רוצים שישתנה בנו כדי שנוכל לחזור להרגשה של הישגים והתקדמות. הדגש בסוגריים יהיה על צעדים צנועים שיחזירו תחושה של ביטחון והימנעות ממטרות קיצוניות מדי שקשה יהיה להשיג אותן. והדבר השלישי הוא מפגש נוסף מקץ כמה שבועות, שבו גם נסכם מה למדנו וגם נציג מה מתוך זה אנחנו הולכים לממש. אוקיי. אז נפתח עכשיו, תודה נחי, נפתח אם יש איזה שם שאלות. אני גם אגיד שיש פה, לפחות בקבוצה הזאת ואולי במי ששומעים, יש כל מיני אנשים ממגוון של ארגונים. ארגוני מחאה, ארגוני
מתעסקים בנושא של החטופים, ארגוני שלום ואולי פשוט עוד אנשים, וגם שאלות שיכולות להיות קשורות גם ממש לפעולה עצמה וגם למחשבה אולי יותר גדולה בתור התארגנות או בתור תנועה, ומי הם האנשים, מי הם המובילים או הארגונים, אז תרגישו חופשי לשאול מגוון של שאלות ורק לראות שלכולנו יש זמן לשאול, שאם שאלנו שאלה אז נראה שנותנים את הזמן גם לשאול. אסף, אני רוצה לגנוב עוד שתי דקות כדי לספר על טקס כזה שהייתי מעורב בו. אני הייתי שותף לטיפול ב-50 נפגעים קשים של מלחמת לבנון הראשונה, ובין היתר היה מתוכנן לנו טיפול מסגרת הצבא. כל הקבוצה הייתה צריכה להגיע לגבול הצפון, ובמחלקה שלנו אנחנו החלטנו שכשנגיע לגבול הצפון, נעלה לאחד הערים שצופים על לבנון, נקים גל אבנים גדול, כל אחד מהמשתתפים יכתוב את שמות אלה שהוא איבד ונפצע, ויכתוב כל הקדשה שהוא רוצה על האבנים, ולאחר מכן אנחנו נחלוק את הדברים בייחוד על הנופלים ועל הנפגעים, ואז נפנה את גבנו מלבנון ונרד לעמק החולה ושם יהיה משהו. והאירוע הזה היה לי מעקב של 10 שנים אחרי התקופה הקשה הזאת של הטיפול. האירוע הזה נזכר כחוויית צי, בנינו יחד בגל של 2 מטר, שהוא עומד עד היום על יד משטרת כוח, וההתרגשות והרשות לכל אחד לכתוב את האבל, ולכתוב מילה לחבר שנהרג, ובלי שאף אחד בדק אותו, והיו אנשים שקראו מכתבים קצרים, החותם על האנשים היה עמוק ביותר, ואנשים שמאוד קשה היו פגועים. וזה טקס שלא היה מתאים למסגרת אחרת, אבל למסגרת הזאת הוא היה מתאים לגמרי, וכל אחד מאיתנו יכול להמציא את הטקס שטוב לארגון שלו. אני גמרתי. זאת אומרת, פה זה לא רק, כלומר, זה טקס שכולל ממש פעולה סמלית. כן, נכון. שממש התכוונו לזה, וגם פעולה פיזית, וגם פעולה של בנייה. הבנייה עצמה היא מעשה סמלי, הבנייה של הגל הזה. והטקס הוא רב ומדי ורב חושי גם, כי הוא מפעיל גם את הידיים, גם את הראש, גם את הלב. ודבר שלא שוכחים. עשינו דבר כזה לחבר שלי, שהיה מפקד שלי, שנהרג אחרי 6 הימים, חלפו כבר קרוב ל-60 שנה, הזיכרון הזה של הקמת הגל והטקס חרוט בליבי ולא באופן בלתי נמחה. היינו 20 איש שבנינו את התל, נשארו אחרי יום כיפור 13, אבל ההרגשה של החיבור בינינו הייתה עמוקה לכל החיים. זאת אומרת, דברים משיים ומוחשיים שעושים ביחד, כן. הם חותם מיוחד. כן. כלומר, גם לשיחה יכול להיות, ולתהליך שאמרת, אבל אולי אפילו יותר מזה, למשהו שאשכרה עשית בידיים. כמו שאנחנו נכון. יודעים, מה שאנחנו עושים בידיים, אנחנו לא שוכחים. נכון מאוד. אני אומרת שבמיוחד אם משלבים את זה עם חושים נוספים, אני חושבת שדיברתי על זה גם עם אסף, כשאנחנו מדברים על ריח, למשל הדלקת נר שהוא נר ריח, והשמעה של מוזיקה, והפעלה של עוד חושים שבעצם מבחינת ההשפעה שלהם על המוח היא מאוד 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 מהירה ועמוקה, משפיעה מאוד על הזיכרון. זאת אומרת, וגם נשמרת לאורך זמן, זה ידוע שמוזיקה וריחות אלה דברים שנשמרים גם אצל חולי אלצהיימר, שהמצב הקוגניטיבי שלהם מאוד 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 ירוד. אז לחבר את זה למהלך כזה יותר רב חושי, יש לזה המון משמעויות. זאת אומרת, אני מאוד מתחברת לנושא של גם ציור על אבנים, זה משהו שמאוד מקובל היום, הכנת גלעד עם סמלים,
או סתם מילים שיש להם משמעות לאותו כותב. נכון. זה לא כל כך משנה מה הוא כותב, עצם זה שיש לזה משמעות עבורו, זה מה שחשוב, וברגע שהופכים את זה למהלך רב חושי, א', המשמעות והזיכרון והריגוש והעברת המסר היא הרבה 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 יותר חזקה, וזה לא משנה לאיזה ארגון אנחנו נציע את זה. זאת אומרת, אני חושבת, אני לא רק, דינה, דינה הציעה את למשל את האבנים הצבועות בצהוב שאתם עושים ביחד. נכון, דינה? שומעים אותי? כן, כן, שומעים. הנה. אז בכל אופן, יש רעיונות שאולי באמת כדאי לחבר אותם למשהו, נקרא לזה יותר, שזה בעצם מכנה משותף רחב מאוד, וזה לא כל כך משנה מי הארגון שיפעיל אותו, ואני אפילו רואה בזה משמעות מאוד גדולה, גם כמחנכת בתיכון, שעכשיו מדברים איתי על עוד טקס נוסף, ב-27 יש את הטקס של השבעה באוקטובר, ויש את הטקס של התאריך העברי. אז, ותשמעו, ילדים, בני נוער, שמפציצים אותם במידע על רצח ואונס, וכל מיני אירועים כאלה, בעיניי זה לא לעניין. זאת אומרת, החשיבה של תקומה, ושל איך אנחנו מפתחים חוסן, ואיך אנשים מתגברו ומתגברים, אז דרך הסמלים האלה, א', זה הרבה יותר זכיר, ואחד הדברים למשל שעשינו בשבעה באוקטובר, יש במודיעין מכבים רעות, העירייה החליטה, בחרה, ממש לקרוא בשמות, על שם חיילי צה"ל שנפלו, חיילי וחיילות, היו שם די הרבה תצפיתניות, במכבים רעות שנפלו ביום הנורא הזה, והכינו משולי הליכה איפה שאותם ילדים, אני קוראת להם ילדים כי החיילים האלה בסופו של דבר היו חיילים, ילדים שגדלו במקומות האלה, והמשולים היו משולים ליד הבית, וקראו למשולים על שמם, שמו שם איזושהי אבן עם איזשהו כיתוב עם קישור לאתר שהמשפחה הקימה, וזה מאוד מאוד מאוד, זה היה תהליך מאוד יפה, ואחר כך בשבעה באוקטובר פשוט לקחנו את כל תלמידי הכיתות, 340 במספר, 340 ילדים, למשעולים האלה, וסיפרנו, ובעצם המשפחה עברה בין, ממש בין מעגל שיח אחד לשני, וסיפרה סיפורים על אותו חלל צה"ל, שלצורך העניין, חלי, אני רק רוצה, בגלל הזמן, את רוצה לארוז את זה? כן. בשמחה. אז בתאריך של 27 באוקטובר, שזה בעצם התאריך העברי של 7 באוקטובר שנה שעברה, אז אחד הדברים שאני חשבתי זה לדבר על החטופים, ובעצם דווקא על אזרחים, פחות לדבר על חיילים. זהו, זו ההצעה שלי, זה כבר מימשנו אותה בחלק מהעניין. יופי של הערות, ונורא יפה לשמוע את איך עשיתם את זה בצורה שמתאימה למקום שלכם ולנסיבות, מאוד מרגש. אני אגיד לך גם את העניין של מחאה אצל בני נוער, לא כל כך מדברים על זה ולא כל כך רואים בני נוער בהפגנות. ואחד הדברים שאני כן רואה ואני שומעת את זה, את הדעות ואת העמדות ואת המחאה בדרך שלהם, כן? יש להם דרכים אחרות למחאה. שאני לגמרי מתחברת, זאת אומרת, להתאים את עצמנו גם אליהם, לחשוב איך לעשות את זה אצל בני הנוער, שאולי כשאנחנו היינו בני נוער יצאנו לרחובות, אצלם הרחובות זה המכשירים האלה. כן, זה יופי. ואת מביאה אותי לחשוב שיש חשיבות מאוד גדולה
שתהיה קבוצה מהקהל שלנו, שהם יהיו מעין ועדת תרבות אם רוצים, ושהם יבטאו את הצרכים ואת היכולות הייחודיות של החבר'ה, שזה לא יבוא מלמעלה. לגמרי. אני רוצה להגיד משהו. בסופו של דבר, מדובר פה על יוזמה שאתה גית אנכי ועם אסף, לצערי לא הצלחתי להיות מספיק שותף בזה, של לעשות את זה בראש ובראשונה עם ארגוני המאבק, אם אני מבין נכון. נכון. עכשיו, לשם המטרה הזאת היו צריכים להיות פה נציגים מהרבה ארגוני מאבק, אבל בעצם זה לא המצב. למרות שיש לנו קבוצה או שתי קבוצות שמרכזות את נציגי רוב הארגונים, אז אני שואל את עצמי אם ואיך עוד אפשר לעשות עם זה משהו בין מחר ליום שלישי, כמו שהצעת. אני מציג את השאלה לעצמנו, לאסף, לך, לעצמי, אבל אוקיי. בטוח שאם לעשות את זה, זה הרבה עבודה, זה לדבר פרטנית עם אנשים. נכון. לקרוא להם לזום אחד מני רבים, שכולם מאוד עמוסים, עובדה שפחות עבד. לכן הצעתי את התאריך העברי, שבעצם זה כאילו הפוך על הפוך, כן? זו אולי החלטה של משרד החינוך, אבל יש בזה. אבל גם בתאריך העברי זה לא יפתור שאלה איך אנחנו מביאים את הארגונים. הבעיה היא לא רק נכון, אבל אז יש לנו יותר זמן, אבי, אני מסכימה איתך לגמרי. הבעיה היא שהארגונים לא באים, לא נגענו בהם. אני מעלה את אוקיי. זה, מה אתה חושב נחי, מה אתה חושב אסף? מה אתם חושבים, מה קרה? אני יכול לחלוק את מחשבתי. הייתי שמח אילו המחשבות הללו קודם, והייתי יכול להשתתף ביישום יותר מוקדם, אבל העובדה היא שזה לא צלח. אני חושב המשמעות של התאריך היא פחות חשובה. אני חושב שהתהליכים האלה הם חלק מתהליך של התחדשות לארגוני המאבק. וגם אם התרחקנו, וזה יהיה לא ביום שלישי, אלא בעוד חודש, נמצא איזה הסבר למה, התהליך הזה הוא חשוב להבראה של הארגון. ואם נציג את זה כך, אני חושב שהמועד המדויק הוא פחות חשוב. אז אם, ואני חושב, אם אנחנו עכשיו, אנחנו מגבשים בעצם יחד את כל המדים של אירועים כאלה, יהיה לנו יותר קל גם למכור אותם. ואם, אני חושב שגם אם יהיו שני ארגונים שירימו דבר כזה, יהיה לזה חותם, את החותם הזה יהיה אפשר לשרפל בארגונים אחרים. אז התאריך בעיניי הוא לא קריטי. מה אתה אומר, אסף? מה אני אומר? אני חושב שיש משהו בכן לקבוע תאריכים לדברים, כי זה יוצר יותר תחושת ביחד ומשהו קורה. אני חושב שהדבר הכן העיקרי הוא למצוא קבוצה של אנשים שרואים ערך בדבר הזה ומוכנים להניע אותו. אני חושב שככל שיהיו יותר ארגונים שיעברו כאלה דברים, הדבר הזה יוכל לנוע. אני מסתכל על זה בתור משהו שהוא על ידי דימוי שכמו רוח, שהיא מגיעה, היא קודם כל מזיזה חלק מהעלים, ואז את המרכז של העלים, של העץ, שברגע שזה מתחיל איזשהו מקום, אם זה מוצלח, זה יכול לנוע בתוך התנועה. ולכן אני חושב שצריך לזהות את האנשים שרואים ערך בדבר הזה, מוכנים להביא את זה לתוך הארגונים שלהם, ואז לזהות, כמו כמעט כל פעולה בתוך המאבק, אני חושב שיש בה את הערך של להעביר את זה. אני כן הייתי, אם אני חושב לפחות נגיד, אפילו אם נגיד כמה אנשים בתוך הקבוצה שנמצאת פה, או אולי מי שמקשיב לזה בימים הקרובים, אומר יאללה, כיוון שיש איזושהי סימבוליות לימים האלה, כן, אנחנו מאוד קרובים לשביעי באוקטובר, שנה למלחמה, כל אחד כן, מה שיש שם בשבילו, בין אם זה חטופים, או מלחמה, או הטבח, או כל דבר אחר, וגם סביב יום כיפור,
אז יש איזשהו משהו שהוא, משהו שהוא כן מכונס יותר ברמה אנרגטית של כזה סליחה, התחדשות, יציאה לשנה חדשה. ולכן אני כן חושב שמי שמחליט לעשות את זה בימים האלה, יש לזה ערך. ואפילו אולי להגיד, יכול להיות שלקחת, אני נגיד חלק בכמה ארגונים, כמו שותפות השלום ודברים כאלה, ולהגיד, בוא נעשה, שותפות השלום זה קואליציה של ארגונים. בוא נעשה לקבוצה של המובילים את הדבר הזה. אחר כך שכל מוביל יעשה את זה נגיד, או לא יודע, אפשר לחשוב במקומות אחרים, אבל איך? יש ערך לטעמי גדול בלעבור את התהליך בעצמך גם. נגיד אפילו אם היינו עכשיו עושים משהו, זה לא יקרה, אבל זה יכול להיות מעניין, נגיד כן לעשות עם נחי משהו כזה עם כמה אנשים, ולעשות את זה ביחד. אז אני ההסתכלות שלי היא כן לנסות להשתמש בימים האלה, לא בלחץ מוגזם, אבל כן להגיד, יש פה איזושהי הזדמנות, ובו זמנית גם להגיד, בוא נעצר איזשהו גרעין גם שיכול לקחת את זה בהמשך, ואני גם כן חושב על ארגונים או אנשים שיותר נוטים בכלל לדברים כאלה, כמו ארגונים של בריאות הנפש, או עובדים סוציאליים, אנשים שמתעסקים בנושאים של קהילתיות, זה יותר הדפוס חשיבה הרגיל שלהם. זה אולי פחות הדפוס חשיבה של ארגונים אחרים, וגם בתוך ארגונים אחרים, נגיד, לא אדבר, כן, בכל ארגון בטח יהיו את האנשים עם הנטייה לדברים כאלה, וזה לא חייב דווקא להיות תמיד המוביל המוחלט של הדבר הזה, זה יכול להיות מישהו בתוך הארגון שמקדם את זה. ואנחנו, מהבחינה שלי, כזה בתור מי שמארגן את זה, מוביל את זה ביחד עם נחי, כזה נשמח לתמוך בזה, אני חושב, בכל צורה, כן, כאילו לאו דווקא לבוא להוביל, כי גם זה לא נכון, אבל כן בעניין של ללוות ואיך זה יכול להיות ולעזור בה, בתור תהליך שהוא גם מתמשך מעבר לטקסים האלה, כאילו תהליך שהיא של יציאה ובנייה של חוסן, של תנועה. זה נכון. אני חושב שבתוך הניתוח שנחי הביא בהתחלה, כשרק התחלנו לדבר על זה, אתה כתבת את זה בתור האלמנט שבעצם אנחנו מנסים לפעול, אבל אין לנו את הכוח. אין לנו מספיק כוח ואין לנו מספיק כוח מנטלי רגשי, כי אנחנו עדיין סוחבים איתנו משהו מהעבר, ולכן זה תהליך ראשוני כדי לעשות איזושהי תנועה מתמשכת, ולכן זה כן משהו שהוא בתנועה, הוא מתמשך, הוא... נכון. ואני חושב שגם ככל שאוספים יותר כוח, אפשר לעשות עוד דברים שיוצרים עוד כוח. כל הרעיון בבנייה של תנועות מאבק, שהן יוצרות לעצמן מטרות שהן יכולות להצליח בהן, שגורמות להן תחושה של הצלחה, ואז הדבר הזה מייצר עוד כוח ועוד כוח. ואני חושב שהדבר הזה הוא משהו התחלתי, שהוא גם איפה שאנחנו נמצאים. וקצת לקחתי את השאלה שלך יותר רחוק, אבל היא... אני חושב שזה האלמנטים יותר חשובים מהזמן. נגיד הייתי עכשיו, פתחנו עכשיו בפרסום, אני הייתי שואל מי הם אנשים שכבר מגיבים לזה, להתחיל לעבוד איתם ומתי זה מתאים להם. יכול להיות שמישהו מאיזשהו ארגון נגיד, וואלה, במקרה כבר קבענו מפגש, אולי נכניס את זה שם, ומישהו אחר יגיד, אנחנו עד, אין מה לדבר איתנו עד סוף החגים. לגיטימי, הכל בסדר, אבל לתפוס את התנועות האלה שם ולנסות לקדם ולראות מה הפלטפורמות הנכונות. אני רואה מה השעה ואני דיברתי הרבה וגם חלקנו. אני רוצה לראות אם יש שאלות לעוד אנשים אחרים שלא דיברו דווקא. אפשר גם לכתוב שאלות בצ'אט, אבל מי שלא דיברה אני מעדיף לשמוע. אסף, יש מיפוי של ארגונים שכבר אמרו כן? לא, יש פה, יש כל מיני אנשים בתוך הקבוצת וואטסאפ. כן, אני יכולה לפנות לבונות אלטרנטיבה למשל, זה מעניין? רגע, רחלי, אני רוצה שנפתח, כאילו אני חושב שכל הארגונים מעניינים, נקודה. אין אף ארגון שלא. ומי שרוצה אפשר לפנות אליי. המעניין אותי באמת כאילו ארגונים אחרים, כאילו, או אנשים אחרים בתוך הקבוצה, מה בעצם עוד שאלות שאלות בנושא, כדי לראות איך להתחבר, איך לענות לשאלות שונות וסנטימנטים שונים שקיימים. אז אני רוצה לשאול משהו שאולי דיברתם עליו ופספסתי כי נכנסתי מאוחר.
אני בתחושה שבארגון שלי אנשים מותשים. איזה ארגון? סליחה, לוחמים לשלום, סליחה. לוחמים לשלום, כן. אנחנו דווקא עשינו טקס כזה, כמו שהצגת כאן, עשינו את זה בשבת האחרונה. כולל שיתוף של כולם, כולל, לצערנו נאלצנו להיפגש בזום, כי אחרי התקיפה בטול כרם בגדה אנשים לא יכלו להיות ניידים. אז עשינו מעגל של שיתוף אחרי השנה שעברה עלינו, כשאנחנו התחלנו את מעגלי השיתוף האלה ממש עם תחילת המלחמה, ואני הנחיתי עם השותפה הפלסטינית את המעגל, ומה שבלט לי זה מצד אחד השינוי בסנטימנט שהתחיל ב-7 באוקטובר 23, בהרבה מאוד האשמות, הטחת האשמות וכעס הרבה כעס. והפעם זה היה, אנחנו חייבים לעשות יותר, ביחד. לא אתם תעשו, לא אתם עשיתם, אלא אנחנו. שזה היה מדהים בעיניי, אבל יחד עם זה, במקביל, התחושה היא שיש פשוט אנשים סחוטים. אנשים פגועים, סחוטים. יומיים אחרי הפגישה הזאת נהרגה אימא של מישהי מהמשתתפות בתקיפה בעזה. זה נורא. אני לא יודעת איך יש כוח לאנשים. כשאנחנו ממשיכים להרוג אחד את השני. אז אני לא יודעת מה אפשר לעשות כדי לאסוף כוחות. אם אני יכול להגיב למה שאת אומרת, קודם כל יש לי הערכה עצומה לארגון הזה, אני עוקב אחריו כבר הרבה שנים, ובאמת באמת אין מילים לעומק ולאומץ ולחוכמה של הארגון. אני מאוד לומד משתי הפגישות האחרונות, האחת שהכועסת והשנייה אנחנו הולכים לעשות משהו יחד. זה חוזר למה שאמר אסף, שדבר כזה הוא תהליך. ואז העובדה שאפשר היה לכעוס בפגישה הראשונה, כל הסיכויים שגם הביאה אחר כך לאמירה המנוגדת, שאנחנו צריכים לחזור ולעשות משהו ביחד. זאת אומרת, דרך העבודה הזאת היא יוצרת סיכוי יותר טוב להשתחרר גם מהדברים המעיקים האלה, מהכעס מהכוח הזה שקורא להפסיק בכלל. הדבר השני, אני חושב שהתשה זה ארגון שעובד הרבה שנים בתנאים נוראים, והתשה היא לגמרי מובנת. ואז חלק מהתהליך של איפה אנחנו עכשיו ולאן אנחנו הולכים, הוא גם צריך לקחת בחשבון את המצב הנוכחי שלנו. וכי הרבה פעמים אנשים מתביישים בזה שאנחנו מותשים או חושבים שאנחנו חלשים, ואז לוחצים על עצמם לפעול ולא יכולים. אני חושב שאם אנחנו אומרים כארגון, אנחנו עכשיו צריכים תקופת החלמה, אנחנו גמרנו את הכוחות, אנחנו הולכים תקופת החלמה שבה אנחנו משקיעים למשל חלק מהזמן בשיקום של עצמנו. או אנחנו מצמצמים את עוצמה של הפעולות כדי לחבר מחדש בתוכנו, או אנחנו בוחרים מטרות שאנחנו יודעים שנוכל להשיג אותן כדי לחזור לתחושה של הצלחה. זאת הכנסת השיקולים של מקומנו היום לתוך התוכנית החדשה, יש לזה ערך בעל ישועה. ואני חושב שהדבר הזה נותן לגיטימציה גם להיות מסכנים לפרק זמן, וגם להסתפק במטרות צנועות ולהדגיש את ההחלמה שלנו כמטרה המרכזית. ואם תרצי, אם אתם תרצו להמשיך עם הדבר, אני אשמח גם להיות שותף למחשבות איך אפשר לעשות את זה. אני מאוד מודה לך על זה. אנחנו עכשיו נכנסים לאיזשהו תהליך מחשבתי של למקד את עצמנו בעשייה, וכן, נשמח לכל עזרה. אז אני אסף ייתן לך את הטלפון שלי ואת המייל, ואני אשמח בכתב ובעל פה במפגשים לסייע קצת. תודה רבה. עשיתי קצת דברים כאלה בעבר, יש לי קצת ניסיון. תודה. תודה לך. אסף, יש לך קונטקט שלו?
כן, אני מכיר פה את כולם. יש לך קונטקסט של... דינה, ואם יש עוד מישהו שרוצה לדבר, אולי תרימו יד, רק שאני אדע, יש לנו 9 דקות שנוכל לארגן את הזמן. כן, דינה. דינה, לא, יש איזה בעיה בקליטה משהו. אולי כדאי שתכבי את המצלמה ואז יהיה סיכוי לשמוע אותך. נסי עכשיו? לא שומעים, אה? דינה, תנסי לכתוב לי ואז אני אעביר את השאלה. מי שבינתיים רוצה אולי שחרר את השאלה? אני אשאל אותו. שומעים אותך, דינה. דברי. לא, היא נשמעת מאוד מקוטעת, יש לה כנראה בעיה בקו. לפעמים כיבוי המצלמה עוזר, אבל לא תמיד. אוקיי. אז אני אגיד בינתיים, אני מירב, אני מזעקת האימהות, תנועה של נשים וגברים שרובם מהשמאל הרדיקלי עוד לפני המלחמה, פעילים בכל מיני מסגרות, אבל מתחילת המלחמה קוראים להפסקת המלחמה, מנובמבר בצורה רשמית, ותומכים בחיילים שמתלבטים עם צו מצפונם אינו מנחה אותם דווקא שלא להתגייס. אז אנחנו פועלות סביב זה, ובין השאר אני מאוד עסוקה בלחבר בין ארגוני נשים שונות, ארגוני נשים שונים, כלומר ארגונים שונים אחד מהשני, ודווקא בניסיון להתקרב ולחבר ארגונים גדולים יותר, שהם יותר נקרא להם בשמאל מרכז, נשים עושות שלום, אימא ערה, ועוד כמה, אנחנו מאוד קרובות בעמדות שלנו לאימהות נגד אלימות, שהעמדות הפוליטיות הן מאוד מאוד דומות. מאיזה ארגון את לא קלטתי? זעקת האימהות, ארגון שנקרא זעקת האימהות, זעקת האימהות? לצאת מעזה, זאת אומרת בהתחלה, אוקיי. בנובמבר קראנו לעצמנו לצאת מעזה, בינתיים זה די למלחמה או די למלחמות, כי הבנו שיש פה עוד הרבה חזיתות ופוטנציאל לעוד אין סוף מלחמות. ואני מנסה לחשוב אם טקס כזה דווקא מהמקום האימהי יכל להיות מעניין וגם אפילו בא לי להגיד אטרקטיבי למין, עכשיו היה לא מזמן ניסיון כזה לעשות משהו שקראו לו תפילת האימהות, שהוא גם היה התארגנות של הרבה מאוד ארגוני אימהות ביחד. במקרה הזה לזה אני דווקא לא התגייסתי, כי באותו ערב הנחיתי מפגש שחיבר בין זעקת האימהות לנשים עושות שלום לארגון שנקרא מסרבות, שבטח חלקכם מכירים. אבל אני מנסה לחשוב אם היה אפשר לייצר טקס כזה שקורא לשמירה על החיים, למשהו שהוא ככה אולי קשור לרחם, להבאת חיים ולשמירה על החיים, כאיזה באמת קריאה ניסית משותפת. לעניין את קטי וחמוטל בזה? מה אבי? אם ניסית לעניין את קטי בר וחמוטל כן, גורי? קטי בר, עם קטי בר אני בקשר כמובילה של אימהות נגד אלימות, שאמרתי, המסרים הם מאוד מאוד דומים, זאת פשוט תנועה יותר ותיקה מזעקת האימהות, ובאמת חלק מהניסיון שלי זה לראות איזה ארגונים יכולים להתחבר, כי באמת עם אימהות נגד אלימות של קטי בר, יש לנו זהות בתפיסות הפוליטיות, ואלה קריאות מאוד מאוד דומות, פשוט אופי קצת שונה, סגנון קצת שונה, ועם דגש על אימהות לחיילים במקרה של זעקת האימהות. פשוט כי אם הן תרצנה, הן תרמנה דבר כזה. רק בגלל הזמן, שמעתי שאלה שבעצם כאילו קצת על האופי של ה... אופי כמו יותר אימהי, נכון? או... מירב?
נכון. זאת הצעה לעשות משהו כזה שהוא נותן דגש לצד האימהי. כן, אימהות לא חייבת, כן, להדיר גברים, היא פשוט שמה את הדגש על המקום הזה של... אני חושב, א', אני מוצא שנשים מתחברות לרעיון הזה בצורה הרבה יותר אינטואיטיבית ויותר עמוקה מאשר ארגונים של גברים. הצד הטקסי והסימבולי והחושי הוא יותר זמין בתרבות שלנו לנשים. ואני חושב שאפשר, בוודאי שווה לעשות את הניסיון הזה. אני חושב ששלב ראשון כדאי להגדיר מה מבחינתנו, מה מבחינת הארגונים עבר עלינו ומה המכשולים שניצבים בפנינו היום כשאנחנו מנסות להמשיך את המאבק. והייתי מגדיר את זה כי זה יכול להיות שונה מנקודות הקושי של ארגונים אחרים. ואז אם אנחנו הגדרנו היטב את נקודות הקושי, נקודות החולשה, נקודות העיכוב שלנו, אפשר להגדיר ביתר קלות לאן אנחנו רוצים להגיע בתקופה הקרובה, ואיך הטקס יכול לקדם אותנו נקודת מעבר מהקשיים של התקופה האחרונה לאופק היותר פתוח. אני חושב שזה לגמרי אפשרי ויש סיכוי טוב שיענו לזה בשמחה. ושוב, אני אשמח גם להיות שותף. נחי, יש לך עוד משהו להגיד לסיום לפני שאני אגיד לגבי אפשרויות להמשך? כן, גם מהשיחה הקצרה הזאת, אני למדתי הרבה דברים, בייחוד על כסים דומים שעשיתם במודיעין ומקומות אחרים, אבל גם אני חושב שהקושי של כולנו, שכולנו ביטאנו אותו, היה של המקום המסובך שאנחנו נמצאים בו עכשיו, ואיך אנחנו עושים צעד שהוא גם סמלי ללכת למקום שהוא יותר קרוב למה שאנחנו רוצים שיהיה. ואני חושב שאם זה נמצא בראש, אפשר לבנות טקס לכל ארגון, וטקס שהוא גם ייצור מסורת שתקל על הידברות, ואני מאוד אופטימי גם בעקבות מה שאני שומע עכשיו. יופי. אז אני אגיד שבעיקרון יש לנו קבוצת וואטסאפ שבה אנחנו רוצים לעדכן לגבי המשך עשייה. ההמלצה היא באמת כל ארגון, כל מי שחושב, כל מי שחושב או חושבת לייצר איזשהו טקס בנושא, אפשר גם נשמח פשוט לדעת על זה, כדי לדעת ולקבל פידבקים. וגם לדעת שלקחו את זה, גם אני רואה שנחי ישמח לתמוך וגם אני יכול בכל מיני צורות. אז כן, ההקלטה הזאת תשלח החוצה, אפשר להעביר אותה באופן חופשי. מקווה שכולם מרגישות עם זה בנוח, הודענו את זה מראש. כדי שנוכל להשתמש במידע הזה, והכוונה היא באמת גם לדברים ספציפיים של הטקסים וגם לייצר איזושהי המשכיות של התייחסות לנושא הזה במחאה של יצירת חוסן ובנושא של טקסים ומעבר וכל הנושא הזה. זהו, תודה רבה לכל מי שהצטרפו. תודה רבה. רגע, כן אבי? לא, אני אומר אם אתה מסיים, אז יש אפשרות, נחי, שנשאר שלושתנו לסגור.